אז מה קורה חברים? עוד כמה ימים אני הולך לעשות הצצה על הפרק החדש עלי וטרנק, מה הם יורים, על כוכבי כוח שלהם, גאדג'טים, סקינים, הכל על המיומנויות, סיכות, הכל. אז כדי לכם לראות, אז תירשמו לערוץ בשביל להיות תוכן. אם אתם יודעים מה זה האפליקציה הזאת, אז תיכנסו לערוץ שלי שקוראים לו פליי פאן כמובן, ויש שם הרי מה יש בתוכן יוטיוברול, כאילו שזה אפליקציה, אז תיכנסו, למה לא? ומי שלא יודע, אם יש בו יותר מ10 לייקים, בסרטון שהסרטון שלי הולך לעשות כמה ימים, אם הוא בו יותר מ10 לייקים, אני הולך לעשות חלק 2, שבו אני הולך לראות את כל הסקינים החדשים שהולכים להיות בעונה הברים של בו. בינתיים זה לא כזה מתאפס, יש כאן כתב זה של פרנק, וזה לא הולך להתאפס, אל תדאגו, אני הולך לראות לכם הכל, וגם חלק 2 הולך להיות בכל הניוז, אז תתכוננו. והיום בשעה 3 אני הולך לעשות חלק 3 שאני אפריד בסטרמפלגייסט, אז תתכוננו ונתראה בסרטון הפצצה, אז יאללה ביי.